כן, הגענו לשלולית הגדולה. זה נראה פה איזשהו ערוץ נחל. וואו וואו וואו, איזה גודל. לא הבאתי בגד ים. גם ברטה, הבאת בגד ים? לא, אני לא עוזבת את העולם. בסדר. טוב, יש פה גומה. זו בריכת חורף, ערך טבע מוגן. ויש גם סכנת טביעה. אני לא אבדוק אם זה נכון או לא. שימו לב מה יש פה. המון דברים. וואו וואו. יש פה ראשנים. יש פה שפרירית. אבל איפה הספרדים? רגע, והצפרדע זה כבר. וצמחי מים. אין אילנים. יאו וואו וואו.